בוקר טוב תלמידים יקרים, מקווה שאתם בטוב. חשבתי לשלוח היום עוד איזה משהו, לא לפי הסדר. אני אשלח דף נפלא שהרב אביעד הכין בקשר לחידוש הסמיכה, מחלוקת מפורסמת, שהייתה בצפת בעקבות דברים מופלאים של הרמב"ם. זה דבר אחד. ודבר שני, עכשיו לדבר על דף ו' בעמוד א' בעוד שתי נקודות. נקודה ראשונה שאני רוצה לדבר עליה זה שיטת רש"י. שיטת רש"י בצורה מתחברת ממש למה שדיברנו עליו אתמול, לגבי בעצם בדין שהורג אחד ב-70 שנה, נקראת רצחנית, או בכלל כל ההבנה שאנחנו מחפשים, חוששים מלהרוג, ומהמשמעות הנוראית של ההריגה. בעצם הרעיון הזה כבר טמון במשנה בדף ו', שרבי יוסי אומר, בדברים אומרים בדיני נפשות, אבל בדיני האמונות תקיים עלות בשאר, ישר בא ואומר רש"י, דכתיב והצילו העדה ומהדרין לזכות. אז בעצם הרעיון הזה הוא רעיון שכבר בעצם נטמן מוקדם יותר. הדבר המופלא, שאם נשים לב בהמשך הדברים של רש"י בתוך הסוגיה, בעיקר מדבר על החלק האמצעי, כן, הרעיונות האלה שמעתה הרוג יציל, או נרבה יציל, או הורג ונרבה יציל, שזה בעצם רעיונות שבאים להגיד, בעצם אם יש לי קרוב פסול שראו את העדות, אז גם ההרוג בעצמו, או גם הנרבה בעצמו, או גם הרובע והנרבה בעצמם יכולים לבוא ובעצם להציל את עצמם, בעצם זה שהם הצטרפו לראייה, כי הם נחשבים קרובים, או נוגעים בדבר, ולכן הם אלה מצטרפים כביכול לעדות, והם פוסלים את הדבר. זאת השעה של רב פאפא לאביי. עכשיו יש את רבא, השאלה מה עשה רבא? רבא בא ואומר, יקום דבר, במקיימי הדבר הכתוב מדבר. עכשיו לכאורה אפשר לקרוא את רבא בצורה דרמטית, יש כאן שינוי דרמטי בעצם בהבנה שהניח רב פאפא בשאלתו את אביי, שבעצם כל אחד מצטרף, גם הנוגעים בדבר, גם ההרוג וגם הרובע וההורג, לאמירה שיקום דבר, מקיימי הדבר, פירוש העדים בלבד הם אלה שמצטרפים. אבל שקוראים את רש"י בדקדוק, אז רש"י אומר משהו אחר. א', הוא מדבר בהרוג יציל מאיר, שזה לרבי יוסי. כן, כל הדיון כאן של רבי יוסי, אף בלא יתרו שהוא מתכוון להעיד, הוא מציל את הנידון לפני שהוא קורבה, הרוג נמי יציל את הנידון, שהרי גם הוא ראה והוא קרוב אצל עצמו. נכון, אז א', הוא ממקם אותנו בתוך המשנה, ואז שהוא מדבר על יקום דבר, אומר רש"י, כתיב בהיקרא, שעשה לכולם כשניים, כן, על פי שניים עדים יקום דבר, פסוק כזה שהופך את כולם לכת אחת לשניים, דהיינו העדים, אבל לא בעושה הדבר. עכשיו, אם הייתי רוצה רק בהיינו העדים, הכל בסדר. אבל שרש"י מוסיף את המילים, אבל לא בעושה הדבר, מה זה לא בעושה הדבר? לכאורה, אם אני רוצה לדקדק נכון את דבריו של רש"י, עושה הדבר, זה מתייחס רק לשאלה האחרונה ששאל רב פאפא. הורג ורובה יצילו. הורג ורובה יצילו, הם עושה הדבר. הם עושה הדבר, ולכן הם לא מצטרפים. מה שאין כן, ההרוג או הנרבה, שיכול להיות שהם לא נחשבים לעושה הדבר, הם נעשית עליהם הפעולה, אבל הם לא עושה הדבר. ואפשר שלפי זה, אם לא הרגו מאחוריו, או לא רבעו מאחוריו, אפשר שהם יכולו להציל באמת. יש אפשרות שהם יכולו להציל, רק אם זה היה מאחוריו, הדבר הזה לא יעבוד. אני מסכים שלקרוא את רש"י בצורה יותר קיצונית. עושה הדבר, זה אומר שאף אחד לא יציל. כל מי שקשור לדבר, גם מי שנעשה וגם מי שעושה את הדבר. אבל לכאורה המילים עושה הדבר, בצורה שרש"י התנסח בהם, לפחות רומזות אחרת. ואז
באמת הרעיונות של רב פאפא הם לא רעיונות מופרכים לגמרי, ובאמת אני צריך לעשות להם מוקימתות, לפחות לנרבע ולהרוג, אני צריך לעשות מוקימתות ולהגיד שהם לא ראו, אבל באמת אם הם ראו, יכול להיות שבאמת זה לא יעבוד. בניגוד לרש"י, תוספות, האחרון בעמוד, מבין שקרה כאן משהו מהפכני. תוספות, אני קורא באמצע הדברים שלו, בהערתו של רי, שמסביר את שיטת רבי יוסי, דווקא באותם שמעידים בפני בית דין, אבל בשביל ראייה לחודה לא. כלומר, בעצם שברנו לגמרי את המובן של ראייה לבד. כלומר, גם רבי יוסי, שלכאורה, בפשט שהוא מדבר על ראייה, כן, הוא בא ואומר, זה לא ראייה, אלא דווקא מי שמעיד. עכשיו, לכאורה, קשה מהגמרא, כי מה הקושיה בכלל של רב פאפא, הרוג יציל, כן? אז הרי בכל מקרה הוא לא יעיד. הסביר הרי, מתחילה היה סבור הש"ס לרבי יוסי, כי נמי אינם באים לעיד בבית דין, עדותן בטלה. ומשנה במקיימי הדבר הכתוב מדבר. כלומר, שבאים לקיים הדבר בבית דין. כלומר, רב פאפא זה ההווה אמינא הראשונית. רב פאפא, התפיסה שלו, שאני אומר, שהראייה מצרפת לגמרי, גם אם לא באים להעיד בבית דין, זה ההווה אמינא. רבא עשה מהפכה. רבא שבא ואמר שמקיימי הדבר, הוא בעצם בא ואומר, לא מספיק לראות משהו. מה שצריך לעשות, זה לבוא יחד. זה לבוא להעיד, סליחה, לא יחד, יחד זה כבר רבי. לבוא ולהעיד במקיימי הדבר הכתוב מדבר. ואז זה יצא לנו כאן, כלומר בעצם א' הסבר יפה מאוד בשיטת, בדברי רבי יוסי, הסבר אחר, אבל בעצם כאן חל מהפך בגמרא שזה לא ראייה, אלא דווקא מי שמגיע לעדות. ברש"י זה נראה שאולי אפשר לקרוא עדיין את הרעיון הקודם, ורק דחינו חלק מסוים, רק תירצנו את הבעיה האחרונה, מה קורה שההורג והרובה יצילו. את זה אנחנו לא יכולים לעשות, כי הם עושה הדבר. אבל אפשר שעדיין נשארנו עם שאלת הראייה. ולכן גם גמרא מדברת על שאלת הראייה, וכמו שכבר העיר רבנו הריטב"א, זה גם הבאתי לכם בדף 25, כמו שהעיר רבנו הריטב"א על רש"י, השאלה היא להסעודה, כן, להסעודה עתינו בשעת מעשה, וכי אמרינא דהסעודה נתכוונו בישרת ראייה אבו לעדים מחמת אותה כוונה בלבד, אף על פי שלא באו לבית דין להעיד. אז אנחנו רואים שגם הריטב"א מבין ככה את רש"י, שעצם הראייה בשעת המעשה היא הקובעת. כלומר נשארנו עם הרעיון שהראייה היא הקובעת, ולא ההגעה לבית הדין. וזה לכאורה מחובר להערה שהערנו על רש"י. הערה שנייה שאני רוצה לדבר עליה, נוגעת לחלק הראשון בגמרא. בחלק הראשון בגמרא, אנחנו באים אומרים שואל רב אחא מדיפתי, כן, מה שהעידו כולם תוך כדי דיבור. זאת אומרת שהעדות צריכה להיות תוך כדי דיבור, והשלב זה תוך כדי דיבור, ואיך זה עובד, הרי סיימת שאחד דיבר, העד 100 בוודאי לא תוך כדי דיבור. והסביר לנו תוך כדי דיבור של כל אחד ואחד. והשאלה על מה הדברים אמורים. תוספות מעיר על רש"י, ואומר, לכאורה מה שלפי רש"י, שזה מתייחס, כן, גם לצירוף, גם לחלק שמדבר על קרוב ופסול, כן? אם יש פי 2 ו3, נמצא אחד בין קרוב ופסול, אז הוא פוסל, כולם נפסלים. ולפי זה, גם שם בעצם השאלה היא שאלה של תוך כדי דיבור, את מה אנחנו מצרפים? כל מי שבא ודבר תוך כדי דיבור, אז אנחנו מצרפים אותו. ומקשה תוספות בצדק, שלכאורה, בהמשך הסוגיה, אנחנו רואים, בהמשך המשנה,
אנחנו רואים שדברים תלויים בראיית המעשה, כן? ולכן, מה זה קשור לשעה תוך כדי דיבור? ואז יוצא תוספות חילוק נפלא, שהוא בעצם סוגר אותנו עדים זוממים, ומחלק שבעצם כל מה שדיברה הגמרא על תוך כדי דיבור, זה נוגע לעדים זוממים. כי עדים זוממים, כל מה שיש להם זה הדיבור. עדים אמיתיים, מה שיש להם זה שהם ראו את הדבר. הם רואים את הדבר. ואז הראייה מצרפת אותם להיות ביחד. מה שאין כן בעדים זוממים, הם לא ראו את הדבר, הם רק הגידו. ולכן, המדד שלי בעדים זוממים זה תוך כדי דיבור. ולכן, אם תוך כדי דיבור, העדים שלא אמרו אמת, אז מי שיצטרף תוך כדי דיבור, הוא נחשב ככת אחת, הוא מצטרף לאותה כת עדים זוממים. אבל בעדות רגילה, בעדות אמת, לא של עדים זוממים, אז הראייה היא קובעת. הראייה שכולם ראו את אותו דבר, אולי הם צריכים לראות אחד את השני, כן? זה המשנה הבאה שראינו, בעצם מצרפת אותם ויוצרת אותם ככת אחת של עדים. אבל בעדים זוממים זה משהו אחר, כלומר בעצם יש כאן כאילו עדים אמיתיים, מה שמחבר אותם זה ראיית המעשה, ועדים זוממים מכיוון שמה שהם אמרו זה שקר, אינם אומרים אמת, מה שמצרף אותם זה הדיבור שלהם, ולכן כל האמירה של הגמרא על תוך כדי דיבור היא דווקא ביחס לעדים זוממים. טוב, אני מקווה שאתם בטוב. מי יודע, לפי המצב עכשיו, אולי מי יודע, אולי נחזור. בכל אופן שתהיה ברכה ויום טוב.